שלום לכם, לי קוראים מדה וברוכים הבאים לסרטונים המובחרים שלי. היום אני הולך לדבר על החיות שלי. יש לי 3 חיות בבית ואני אשמח להכיר אליכם. אז קודם כל יש לי משהו אחד להגיד. אני רוצה שהסרטון הזה יגיע לפחות ל-15 לייקים. אחר כך, נכון בסרטון שאמרתי שאני הולך לעשות את השיר, אדם עושה טריקים, אז כן, אני הולך לעשות את זה, ואז אני הולך לדבר על הריקודים שלי. אז נו. בוא נתחיל. אז החתולה הראשונה שלנו זאת קוקו. קוקו היא חוצפנית, עצלנית, וגם אוהבת לתקוף את ניק. ניק הוא החתול השני שלי. אחר כך נדבר עליו. היא ממש אוהבת שמגרדים לה בגב. היא תמיד ישנת, עצלנית, ואוהבת שמגרדים לה גם בראש. היא לא כל כך אוהבת שיש אורחים בבית, וגם אוהבת לתקוף אנשים. כלבה, צ'רלי בוי. כלבה שנייה, זה צ'רלי. צ'רלי בוי. בוי. צ'רלי היא... בוי. צ'רלי, בוי. זאת צ'רלי. החוצפנית. היא תמיד, שהיא יושנת, אז היא תמיד כועסת. אם אני מתקרב עליה תמיד, אז היא תמיד עם השיניים שלה. וגם היא ממש אוהבת לשחק, תמיד מביאה לי את הכדור, תמיד מפריעה בלילה, לא מפסיקה לנבוח, וזהו. החתול האחרון שלנו זה ניק. ניקי הוא חמוד קטן בין לא יודע איזה שנה. ניקי הוא כמו צ'רלי, יותר קטן ויותר... הנה צ'רלי. אתם רואים, היא לא מפסיקה לנבוח. אז ניקי הוא אוהב אותי, הוא ממש אוהב לעשות בלגן, הוא תמיד אוהב לשחק ותמיד ישן. בבוקר הוא ישן, בלילה הוא מפריע ולא מפסיק לשחק. עם צ'רלי. צ'רלי היא החברה שלו. וקוקו, הוא תמיד אוהב לשרוט אותי. כאילו, אם נגיד אני שם את ניקי על לחם, אז הוא תמיד שורט. הוא חושב שהוא עושה מסאז' אבל הוא תמיד שורט. אז ניקי יש לנו, בבוקר אוהב לישון, בלילה אוהב לשחק. וזהו, זה הכל. אז לא נשכח שהסרטון הזה יגיע לפחות ל-15 לייקים, ואז אני אעשה את הסרטון של השיר שלי, ואז ביי!